אנחנו בעזרת השם ובשעתו ממשיכים בפרקי אבות בחלק שני, בפרק שני, ובעזרת השם מי שרוצה לשמוע אותנו יכול למצוא אותנו ביוטיוב, בגוגל, ביוטיוב ובפייסבוק וביוטיוב ובפייסבוק ובגוגל. ואנחנו ממשיכים בפרק שני. הרב מסביר לנו פה, רבי אומר, איזו דרך ישרה שיעבור לו האדם, איזה דרך, אדם לא יודע איזה דרך ללכת בחיים. כל שהיא תפארת לעושיה, היא תפארת לו מן האדם. זאת אומרת, אם הולך בדרך ישרה, שהקדוש ברוך הוא בוחר, אז היא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. גם בני אדם, אם למשל אוהבים אותו בני אדם בעולם הזה, אז זה סימן שאוהבים אותו גם בעולם הבא, למעלה. והביא זהר במצווה קלה כבחמורה. אם אדם יגיד לך, בוא לברית מילה, או בוא להתפלל, להשלים מניין וכו', אז צריך להשלים מניין, וכל אמין שאדם אומר זה 91, אמין גמטרה 91, יודקי ובקי, ועדנות, א' ד' נון יודקי. הבנתם חבריה? והוא זהר במצווה קלה כבחמורה. אתה יכול להגיד, מה אני ארוויח במצווה הזאת? כי אם אתה יודע, מתן שכרן של מצוות, אדם הוא עושה מצווה. למעשה המבדיל מביאים החכמים, משל, המלך אמר לעבדיו לכל הפרדיס, ואמר לצעירים ולזקנים, לכל הפרדיס תביאו לי משם כל מה שיש בפרדיס. הכוונה הפירות, אז חשבו אנשים צעירים שיכולים לעלות על העץ ולקטוף למלך פירות, ואז ייתן להם הרבה שכר, כי הם צריכים לעלות על העץ ולקטוף למלך. אבל הזקנים לא יכולים לעלות על העצים, אז הביאו לו ירק, כמו אתה אומר בימינו נענע או שיבה או מה שיכולים. אז כשבזמן התשלום אז נתן להם אותו דבר. אז אמרו לו הצעירים למלך, אדוני המלך, אבל אנחנו עלינו על העץ, על העצים וזה, אבל והבינו לך פירות, אמר להם, אני ברגע הזה אני צריך המבדיל לשתות תה, צריך נענע או צריך שיבה. תלוי מה בזמן הקדוש ברוך הוא אומר, בכל המקום אשר אזכר את שמי אבוא אליך וברכתך. ולכן המצוות, אומר התנא, מזיר אומר בנו הקדוש, אומר, אינך יודע מתן שכרם של מצוות. הכוונה שתי מצוות, אנחנו יש לנו תרי"ג מצוות, 613 מצוות, 248 מצוות עשה, ו365 כמניין אימוץ החמה, כמו כל השנה, 365 מצוות, לא תעשה, לא תעשה, לא תעשה, לא תעשה, לא תעשה. יש מצוות עשה 248, והם בספירות צד החסד, ויש לנו מצוות לא תעשה מצד הגבורה, שסה. שסה זה 365 מצוות, לא תעשה, לא תעשה, לא תעשה. הבנתם חבריה? אז מה הקדוש ברוך הוא נותן לנו בעולם הזה? שכר מצוות, הכבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. כבד את אמך ואת אמך, למען יאריכון ימיך.
מחשב, הפסיד מצווה כנגד שכרה, ושכר העבירה כנגד הפסידה. הכוונה, אם אדם מפספס איזה מצווה, אם בא לו איזה מצווה ליד, אל תחמיץ עימה, אל תעשה אותה חמץ. הכוונה, מהר תעשה אותה. באהבה ושמחה ויראה, כמצוות השם, מה שהקדוש ברוך הוא דיבר לנו, חייבים לקיים. גם מעשה וגם לא תעשה, עשה לא תעשה. הנה האדם הראשון למעשה, הוא מצווה אחת, אמר לו הקדוש ברוך הוא בכל עצי הגן, אכול תאכל ומעץ הדעת טוב ורע אל תאכל. והוא לא אכל, הוא לא קיים את המצווה, ולכן הוא גרם מוות לעצמו וגרם לכל העולם. אבל עכשיו זה לא הזמן לפרש בגן עדן מה קרה בגן עדן שאכל מעץ הדעת הוא וחווה. והנחש וכל זה. גם בגן עדן יש נחש, יש שנדע. כמו האדם בעצמו, אנחנו, הבני אדם, יש לנו קצת נחש, הנקרא יצר הרע, ויש לנו יצר הטוב. אז הרב מסביר לנו פה, הסתכל בשלושה דיברים, והנה אתה בא לידי עבירה. מה זה השלושה דיברים? שאדם יתבונן בהם, דע מה למעלה ממך, דע שהקדוש ברוך הוא למעלה מאיתנו הוא רואה ואינו נראה. דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. הכוונה שהבן אדם ידע שכל מה שעושה הוא מצוות או עבירות הוא עתיד דין וחשבון. אנחנו רואים מהנשמה שאדם יושן, אמרו חכמים, אם אדם יושן, השינה חלק אחד מ-60 מן המוות. אדם יושן, באדם הזה, והנשמה שלו, הרוח, אומרים ביודך הפקיד רוחי, הרוח הולכת לעולמות העליונים, בלילה בחלומות. רואים בחלומות הרבה דברים. זה כבר בחלום לא יכול לסלוט, המדע לא יכולים לסלוט על החלום. איך אדם חולים, איך אדם לא חולים, איך אדם מתעורר מהשינה, איך אדם יושן. זה הקדוש ברוך הוא יעלים לבני אדם. המדע לא יכול לסלוט את זה. גם המדען בעצמו עייף ויושן. שחוקר, גם הוא עייף ויושן. אז אומרים, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם אל אמת. למשל, אתה אומר, לאבא תשמור אותי, אני יושן. ולאמא, גם הם ישנים. ולאח, ולאחות, לא חשוב. כולם נרדמים, כתוב, ויפיל השם תרדמה על האדם וישן. ויקח אחת מצלעותיו, ויבילו את האישה, ויביאה אל האדם, ויאמר האדם. זה עצה מעצמי, ובשר מבשרי לזאת יקרא אישה, כי מאיש לא ככה הזאת. מאיפה נלקחה האישה? מהצבע של האדם הראשון, חווה. הייתה באחור באחור, והקדוש ברוך הוא עשה להם נשירה, והביא אותה פנים בפנים, ולכן היום החתן והכלה פנים בפנים. זה בזמן האהבה, בזמן החופה, ביום חתונתם וביום שמחת ליבם, פנים בפנים. אבל בעוונות בזמן המחלוקת זה אחור ואחור. הבנתם מה זה אחור ואחור, חבר'ה? זה דין. אחד לא יכול להסתכל על השני. שכחו את הטקס ואת החופה ואת 200,000 שקל שבזבו יותר, ועשו, ובסוף חלילה נכנס השטן ביניהם ונפרדים. אחד לא יכול להסתכל על השני. לכן צריך להיזהר פה, לוותר, אדם יוותר לאישה והאישה תוותר לבעלה, ואז יש איחוד. מה זה איחוד? זיווג, בעזרת השם, להוליד, להביא נשמות לעולם הזה, ולכן צריך פנים בפנים,
ולא אחור ואחור, ולא אחור ואחור חס ושלום. כי אחור זה דין, ופנים זה רחמים. אז לכן החתן והכלה עם פנים בפנים. מתי? ביום חתונתן וביום שמחת ליבם. אין שמחה כשמחת החתונה. זה השמחה של אדם וחווה, או אנחנו, זכר ונקבה. חייבים להיות זכר ונקבה ביחד. הנה אנחנו רואים ביוד קי ובקי יתברך שמו. הנה אתם רואים יוד והי ביחד, ווו והי ביחד, וכולם אחד. אחד אנחנו אומרים הבוחר ועמו ישראל ואהבה. אהבה זה גימטריה אחד. אהבה, א' והי, בית והי, אהבה. זה 13, כן? ואחד זה 13. הבוחר בעמו ישראל ואהבה. הקדוש ברוך הוא בחר בנו עם ישראל, נתן לנו את התורה, ארץ ישראל, הוציאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מיגון לשמחה. ונאמר לפניו, הללויה. הבנתם חבריה? אז בואו נמשיך בפרקי אבות. אז מה אומרים לנו? אתה לא יודע מתן שכרה של מצוות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מרב טוב חסר, צפנת לרעך, צפן לנו את השכר לעולם הבא. הכוונה יש לנו תרי"ג מצוות. כבד את אביך ואת אמך, הנה השכר בעולם הזה, למען יאריכון ימיך. אדם אוהב אריכות ימים, לא בתרופות ולא ברופאים. זה בכיבוד אבוהם הגשמיים, לא רק בחייהם, אלא גם במותם. צריך לכבד, להדליק להם נרות, לקרוא עליהם אשכבות, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. וזאת אומרת אריכות ימים, אבל יש עד 120. אבל בכל זאת, למען יאריכון ימיך בעולם הזה, ויהיה לך חלק לעולם הבא. אז יש אבא ואמא הגשמיים, ויש בספירות הקדושות חוכמה ובינה. חוכמה אבא ובינה אמא. סבר האוזן. אבל הגשמיים אנחנו רואים אותם. אבל בספירות יש גם חוכמה ובינה, שהם יודקי, זה אבא ואמא בפרצופים בקבלה, ויש ובקי, זה תפארת ומלכות, שהם זון, זעיר אנפין ונוקבה. ולכן נמשיך בפרקי אבות, אבל אנחנו בעזרת השם רוצים לגוון קצת, גם קצת קבלה וזוהר עם הפרקי אבות. אז הוא אומר לנו, דע מה למעלה ממך, עין רואה ויוזין שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. אז זאת אומרת, כל המעשים שלנו, הטובים והרעים, כשהנשמה עולה על הקדוש ברוך הוא, בלילה בשינה, בידך הפקיד רוחי, היא רואה חלומות, והיא רושמת לעצמה מה שעשתה ביום. אם למדה תורה, רושמת. אם עשתה מצוות, רושמת. עשתה עבירות, רושמת. שלא יכול להגיד מחר אני לא עשיתי, כי הנה עשיתי. זה לא בני אדם שאתה יכול לרמות אותם או לשקר. זה בורא עולם, עולם האמת. שהוא יודקי ובקי, יתברך שמו. רבן גמליאל, בנו של רבי יהודה הנשיא, אומר. רבן גמליאל הוא בנו של רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש. זה שערך את הגמרא, את המשנה. ערך את המשנה, ובגמרא, הגמרא היא פירוש של המשנה. מי שלומד גמרא, כמו היום לומדים גמרא בימינו מהבוקר עד הלילה. זה פירוש של המשנה. הגמרא, פירוש של המשנה. ותורה שבעל פה היא פירוש של תורה שבכתב. תורה שבכתב זה בהיכל, שהוא אות ו' משמו הגדול. הנה אנחנו רואים לפנינו יודקי ובקי. תורה שבכתב זה אות ו'. נקרא תורה שבכתב. זה התפארת יתברך שמו. וההיא זה המלכות. האחרונה זה המלכות. תורה שבעל פה, כמו שאמר אליהו הנביא זכור לטוב רבי שמעון, מלכות פי תורה שבעל פה. צריך לקרוא פתח אליהו.
אז נחזור לכל מעשיך בספר נכתבים, שלא תגיד חס ושלום אין דין אין דיין כמו שאומרים אנשים אחרים שלא מבינים את התורה על בוריה. רואים חלל, אומרים זה חלילה אני אעשה מה שאני רוצה, אין דין ואין דיין, חס ושלום. אז רבן גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא אומר, לפי תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיעת שניהם משכחת כמון. האדם הוא אומר, כאילו אין לו מה לאכול וזה צריך לעבוד, ללמוד תורה, להשקיע בתורה, לעסוק בתורה, וגם דרך ארץ, שלא יזדקק לבריות. כמו רבי יוחנן היה סנדלר, אחד נפח, אחד סנדלר, אחד... זאת אומרת, אם אין לי מה לאכול, אני גם אלמד תורה, וגם אפילו אני חיה בתורה. אבל אם אין קימה, אין תורה. אם אין תורה, אין קימה. צריך גם לעבוד. אם אין לי כסף בבנק, או אין לי כסף עם מה לאכול המשפחה, אז אני גם עובד. צריך שעירה, כיסותה, עונתה, לא יגרע. הבנתם? בחופה, מה הוא מקבל האדם על עצמו? הזכר שעירה, כיסותה, עונתה. אז זה שעירה, זה האוכל. צריך לתת אוכל לאישה, לילדים, אבל אם אין לו, בעוונות הקדוש ברוך הוא גזר עליו עניות, הולך לעבוד. קצת תורה, אפילו עני. כולנו עניים לקדוש ברוך הוא, אפילו מקבלים נדבה אנשים, צריכים לבוא גם ללמוד תורה. לא להגיד אני עני ואני לא אלמד. משה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, וכל אחד יתחייב לקיים את התורה, ישמע. אבל אם אדם אין לו מה לאכול, יעבוד. השם נתן לו בריאות, גם יעבוד וגם ללמוד. טוב אשר תעשה זה, ומזה תניח ידך. הבנתם? אז הוא אומר, הרב מסביר לנו, ראוי מחשב, תתחיל לחשוב, הפסיד מצווה, אם אדם בא לו מצווה והפסיד אותה חלילה, כנגד שכרה בעולם הבא, כל השכרו בעולם הבא. לא בעולם הזה, אמרנו רק שני מצוות, הקדוש ברוך הוא נותן לנו שכר בעולם הזה, אריכות ימים. אדם מחפש אריכות ימים, שלא ימות, הולך לרופא וזה אומר לו הקדוש ברוך הוא לא, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה. זאת אומרת אריכות ימים, זה מצווה אחת, כיבוד הבואים. ויעקב אבינו פחד מזה שעשיו עשה כיבוד אביו יצחק ואמו רבקה, ויעקב הוא לא פחד מזה, הלך ללבן ולא עשה כיבוד הבואים. אבל עשיו פחד ממנו יעקב שהוא כיבד, עשיו עם אביו ואמו. ראוי מחשב, הפסיד מצווה כנגד שכרה. אם בא לך מצווה, מהר תעשה. בא לך עני, תן לו צדקה. תן לו לאכול. תן לו בגדים, אליך יש בגדים, תן. פתוח תפתח. ידך לעני, כי לא יחדל לביון מקרב הארץ. ושכר העבירה כנגד הפסידה. מה זה שכר העבירה? אתה נהנה מהעבירה דקה או שניים, אני מתכוון על העריות, ואחר כך בעוונות זה שאדם צריך לשמור עצמו מהנידה, עם בת זוגו, או טבילה צריך לעשות מצווה לשם שמיים, זיווג לשם שמיים, לשם פריה ורביה, ולא כמו הבהמות שרק רוצים להנות, הנאות. גם הבהמות עושים זיווג, אבל הנאה לא יודעים, אבל אנחנו הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לקיים פריה ורבייה במצווה, ובמצווה תבוא לך הנאה. בזמן האיחוד יש גם הקדוש ברוך הוא חילק ההנאה גם כדי להקים את העולם, לקיים את העולם, אז חייב פיתוי
זה נקרא, שרה אמרה, הייתה לי עדנה, אדוני זקן, עדנה זה עדין. אדם נהנה בזיווג עם בזוגו כמו בגן עדין. עדנה, עדין. עדין היא זה מלכות. נתן להם הקדוש ברוך הוא, ותהי לאברהם ולשרי שרה. לקח הקדוש ברוך הוא יוד, אנחנו רואים יוד, חילק אותה לשניים, שניהם, הנה אנחנו רואים ה' ראשונה, ה' אחרונה, והיוד זה 10, חילק את היוד לשניים, נתן לאברהם עוד משמעות גדול, ולשרי שרה. לא יקרא עוד שמחה אברהם כאם אברהם, אסור להגיד אברום וזה כל השטויות האלה, אסור אבי, אלא אברהם, מה הוא מתבייש? יש לי אח, קוראים לו אברהם, אני אומר לו אברהם, הוא אומר אבל קוראים לו אלברט, אמרתי לו בעולם הבא, הוא לא מתחשבים, לא יודע מה זה אלברט בצרפתית, מה זה? אברהם, אברהם, הוא אומר אברהם, אברהם, הוא אומר משה, משה, מה אתה מתבייש? אז אנחנו נחזור פרקי אבות, ואורי מחשב, הפסיד מצווה, כנגיד שכרה. שכר עבירה כנגיד הפסידה. כוונה אם בא לך עבירה, תברח. אם בא מצווה, תרוץ. רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. אם אדם מציע לך עבירה חלילה לנו, נגיד לו אדוני, תהי בריא, אם אתה יכול למנוע אותו שלא יעשה עבירות, זה טוב. אתה מוצא אותו מגיהנום, מהעונש של העבירה. עבירה, אתם יודעים מה זה עבירה? עבירה עובר על המצוות. אתם מבינים? ושכר מצווה, מצווה. כנגיד מצווה, הפסיד מצווה כנגיד שכרה. תחשוב על המצווה, מה תקבל בעולם האמת. אחרי המוות. צריך אמונה. ושכר העבירה כנגיד הפסידה. תראי מה האדם מפסיד עם עושה העבירה. הכוונה חלילה, אם עבר העבירה בן אדם, אז הוא נותן דין וחשבון עליה, וגיהנום, וכל מיני. אבל אם עשה מצווה, חסד, כמו אברהם, אז יש אברהם אבינו שעושה חסד עם כל הבריות. יש יצחק אומר לו, אני אעזור רק לזה ירי שמיים. מערב תורך סר צפנת לרעך. אם הוא ירי שמיים אני אעזור לו, זה דרך של יצחק. ואם הוא לא ירי שמיים, אז הוא לא עוזר. אומר, אם האדם לא מניח תפילין, לא מקיים תורה ומצוות, לא שבת, לא כיפור, מה אני אעזור לו? זו דרכו של יצחק. אבל אברהם, הוא נותן בלי לקבל תמורה מאהבה. חסד זה אהבה, זה נותן. אדם צריך לתת. אז אומרים לאברהם, איך יכול להיות שאדם חלילה שופך דמים, אתה נותן לו? הוא אומר, זה חשבון שלו בינו לבין בורא עולם. אני נותן חסד לאברהם. וגבורה זה בן ליצחק, פחד יצחק. ויעקב ביניים בין החסד, קראנו את הוו, בין שתיהן, בין ה' הראשונה, שהיא בינה, ובין ה' האחרונה, שהיא מלכות. והוא באמצע, הוא הוו זה יעקב, שהוא מותר לו, כן, את לאה ורחל, שתי אחיות. לא אברהם אלא יצחק, רק יעקב. הוא הוו, הוא התורה, הוא בדרגה של תפארת, שהוא הוו, בין הבינה שהיא אות ה' הראשונה, ובין המלכות שהיא אות האחרונה, שתי אחיות, וזה לאה ורחל. ויעקב ביניהם, הוא מחבר אותם. הכוונה, אנחנו רואים ששתי אחיות, רק יעקב, לא אברהם ולא יצחק. ולא אנחנו, אסור. אבל יעקב אבינו עליו שלום,
שהוא תורה שבכתב, דרגה שלו, מדרגה שלו היא תורה שבכתב, והיא תורה שבעל פה. היא מעולם הבא ועולם הזה, והתורה מחברת עולם הבא ועולם הזה. אם אדם לומד כל הפרדיס, הפשט, הרמז, הדרס, יסוד, אז הוא בין עולם הבא. הוא עושה המצוות לשם שמיים. הבנתם? ולא קרדום לחפור בהם. אלא לשם שמיים, צריך לעזוב קצת לשם שמיים, לא הכל ממון, ממון, ממון. אם לא תיתן לו $1,000, לא יעשה לך ברית מילה. אם חס ושלום מוהל, לא יעשה ברית מילה. אז הוא רוצה כסף, ממון, ממון, ממון. אם הוא רוצה לתת תורה, דברי תורה, תשלמו. להתפלל, חזן, להתפלל בראש השנה וכיפור, צריך ניגון. האדם נתן לו לקדוש ברוך הוא לאדם ניגון, לא לכל אחד. אז זה צריך גם לשם שמיים. לא הרבה כסף, אבל צריך קיום, אבל במידה. וחזן גימטריה עדנות, א' ד' נ' שם השם. חזן. כמה זה חבריה? כמה זה נ' 50? וחיד 80? 87? כמה? נו, תעזרו. 87, 15. ונון 50, 65, שמדנות. יש אדנות בפנים שמה. תראו בספרים הספרדים יש שמדנות. א' ד' נ' י', בתוך י' יש א', בה' יש ד', שם השם, שם אדוני, וו' וה'. תראו שמה בפנים, בתוך י' כ' ו' כ' יתברך שמו, יש גם אדנות, שהיא המלכות. אז בו' זה תורה שבכתב, ואדנות זה תורה שבעל פה, וכל אחד, אם זו בלי זה ואם זה בלי זו. הבנתם? אז נחזור לפרקי אבות. תסתכל בשלושה דיברים, אם אתה בא לידי עבירה. אדם בא לו עבירה אצל הרע על היד, אומרים לו תסתכל בשלושה דיברים, אם אתה בא לידי עבירה. דע מה למעלה ממך. שהוא הקדוש ברוך הוא, למעלה. בשמיים ובארץ. עין רואה, עין זה חוכמה. ואוזין שומע זה הבינה. וכל מעשיך, שיהיו המעשים שלנו בעולם העשייה, בספר נכתבים. הקדוש ברוך הוא לא ילך לו לאיבוד שום דבר. לא ידח ממנו ידע. הוא ממשיך, יפי תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיעה אצלם משכחת אבות. וכל תורה שאין עמה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עבור. אומרים לנו התנאים, אדם אם אין לו מה לאכול, שגם ילמד תורה וגם יעבוד, כל מיני עבודות שמתאימים לו. יש אנשים שעבדו בניין, איך נבנתה הארץ? אנחנו ברוך השם שבאנו לארץ, אז עבדנו, בחוצה לארץ גם עבדנו, אבל למדנו תורה. הבינו אותה מחוץ לארץ אלינו, זה התורה, ספר תורה. או תורה שבכתב או תורה שבעל פה. התורה הלכה איתנו בגלות, זה נקרא שכינה בגלות. החזרנו אותה ברוך השם לארץ ישראל. וזה בגאולה. אנחנו עכשיו בספירת הגאולה שהיא יסוד. אתם רואים שמה חבריה הוו, סוף הוו זה יסוד. סוף היסוד, עטרת יסוד, שהיא המלכות. והכל יתברך שמו, יודקי ובקי עם אדנות. כי שנוקיתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, ניצה, הוד, יסוד, מלכות. מלכות פי תורה שבעל פה. היא העשירית בעולם האצילות.
היסוד, מכתר עד יסוד זה זכר, הנקבה זה מלכות, וכולה נחה. זכר ונקבה ורעם, ויקרא שמם אדם. הוא יברך אותם. אם אדם עם בת זוגו, ובת זוגו איתו, אז הוא יברך אותם, יש להם ברכה. ואם חס ושלום, כל אחד לבד, מחלוקת או לא מתחברים, הזכר והנקבה, אז בעוונות הוא לבד והיא לבד, אין לו שמחה, זה נקרא פלגה דגופה. או אין לו שמחה, אין לה שמחה, רק מתי יש שמחה? ביום חתונתו או ביום שמחת לבו, שהם ביחד. נכון שיש בעולם הזה טוב ורע, אבל לא חשוב, לוותר, לוותר. אם אתה עומד מול הגלים בים, יפילו אותך ואותי. מורידים הראש לפעמים, לוותר, הבנתם? אז הבנו ואני אחזור. אז אנחנו מגוונים בעזרת השם גם פרקי אבות וגם החיים שלנו, מה זה יפי תלמוד תורה עם דרך ארץ. שהגיעת שניהם משכחת אבות. אם אדם עובד או עייף, הוא לא מחפש ללכת לעריות ולכל מקום. יש לו בן זוג בבית, מה הוא צריך לחפש בחוץ? ובמיוחד השושלום יש איש, או מידה, או גויה, או נוכריה, רחמנא ליצילן, השם יצילנו. וכל תורה שאיתה מלאכה, שאין עמה מלאכה. אומר, סופה בטלה, וגוררת עוון. וכל העמלים עם הציבור, אנשים שעובדים עם הציבור, יהיו עמלים עמהם לשם שמיים. שזכות אבותם מסייעתם, וצדקתם העומדת לעד. ואתם מעלה אני עליכם שכר הרבה, כי לא עשיתם. אם אדם חושב לעשות מצווה, לבנות בית כנסת, או אין לו כסף, הקדוש ברוך הוא רואה את המחשבות שלנו. רואה באמת, אם היה לו ממון היה עושה. הוא ספר תורה לכתוב, הרבה דברים. אבל אין לו ממון. אומר הקדוש ברוך הוא, יודע מחשבות אדם. אני מעלה עליכם שכר הרבה, כי לא עשיתי. זה היה אומר, רבינו הקדוש, וגם רבן גמליאל, של בנו של רבינו הקדוש, מפרש לנו את זה. אנחנו ממשיכים. היו זהירים ברשות, שאין מקרבים לו לאדם, אלא לצורך עצמו. אם אתה, למשל, הממשלה, או העירייה, או איזה מקום, מקרבים אדם רק לצורך עצמם. אז מה זאת אומרת? נראים כאוהבים אותך בשעת הנאתם, ואין עומדים לו לאדם בשעת דוחקו. בזמן ההנאה שלהם מקרבים אותך, כמו שהיום במפלגות, מקרבים אותך, לעזור להם, לעלות, בחירות, כל מיני. רק בזמן ההנאתם. אבל אם אדם נפל בעבירה, או חוק, או משהו, אותו אדם שקרב אותו, היום הוא מתנכל אליו, הוא לא עוזר לו. איך יכול להציל אותו? אבל הוא אומר לו, אני חבר שלך, אני עזרתי לך, לעלות. אני עשיתי אותך שופט. עכשיו אני נתקלתי בעבירה, אז אין לו עומדים לו לאדם משחק דוחקו בזמן שהוא נשפט או שופט או תפסו אותו על גניבה או על משהו, על עונש או על דברים אחרים. לא עוזרים. זה נקרא בשעת דוחקו. אף אחד לא טוב לך. רק בעל תשובה חוזר לקדוש ברוך הוא בתשובה, ובעל תשובה הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מהכל. כי אם טוב, אם צדק אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין. הוא היה אומר, עשה רצונו כרצונך. מה זה עשה רצונו? אם בא למשל
בא זמן מנחה, זמן תפילה, זמן רצון. אנחנו אומרים, אני תפילתי לך אדוני עת רצון, במנחה של שבת יש עת רצון. מי שיבקש מבורא עולם, מהקדוש ברוך הוא ישמע אותו, זה עת רצון, אין דין. אבל במחול יש דין, ובמיוחד בערב, בזמן שהחושך מתקרב, כמו שכתוב ויצא יצחק לשובח לשדה, תיקן תפילת מנחה. הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. יצחק תיקן לנו מנחה, יעקב ערבית ואברהם שחרית. לכן צריך קריאת שמע בזמנה. אדם קם בבוקר, כתוב יראוך עם שמש, זה הזמן. נוטל ידיים, פנים, מברך ברכות השחר ואומר שמע ישראל. בזמנה. הבנתם? עם השחר. אסור להתעצל ולישון וכו'. תקום. עשה רצונו כרצונך, הגיע זמן שחרית. עשה רצונו של הקדוש ברוך הוא כרצונך. כדי שיעשה רצונך כרצונו. הבנתם? אם תעשי לו רצונו, הקדוש ברוך הוא, מה רוצה מאיתנו? הנחת תפילין, שומר שבת, מצוות תעשי ולא תעשי, עשי לא תעשי, עשי לא תעשי. בלתי רצונך מפני רצונו. הבנתם את הנקודה, חבריה? אדם רוצה חלילה לעשות עבירה, אז בורח מן העבירה. ורץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. אם אדם מוצא עליך עבירות, ברח ממנו. אז עשה רצונו כרצונך. בטל רצונך מפני רצונו. תבטל הרצון שלך ושלנו נבטל הרצון מפני רצונו של הקדוש ברוך הוא. צריך לחפש מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, רצונו. כדי שיבטל רצון אחרים פני רצונך. מי שאלי זוממים מלך, כמו אנחנו היום, הצד השני, סטרה אחרה, זוממים לנו להשמידנו, כמו פרש, כמו כל הגויים. מה זה פרש? זה בני ישמעאל. מה זה הנצרות? בני עשיו. ומה זה עם ישראל? בני יעקב. ומאיפה יצאו כולם? מאברהם. אברהם, יצחק ויעקב. לכן כתוב בתורה, לזרעך ייתן את הארץ הזה. אמר, שואלים החכמים, מה זה זרעך? אז כולל אברהם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לזרעך, לאברהם, אני אתן את הארץ הזאת, ארץ ישראל. אבל לצערנו אנחנו רואים גם הצד השני, שני צדדים, דוחקים אותנו, לכן ודשמעאל ברך עליו שלום, שמגיע לישמעאל היה בוכה. 2 מיליארד אנשים, מגיע לעשיו, שלא ידעו, זה נוצרות, 2 מיליארד. ויעקב, היינו 18 מיליון, באחרונות הלכו בשואה 6 מיליון, ונשארנו 12 מיליון. חצי בארץ ישראל, חצי בגלות. גלות ידום. גלות ישמעאל, באנו ברוך השם לארץ. אין בעיראק עם ישראל, אין במרוקו קצת, בתוניס אין, באלג'יר אין, בכל מקום. ישמעאל, באנו לארץ. גלות ישמעאל, ברוך השם נגמרה. אבל גלות ידום, שבנצרות, אמריקה, 6-7 מיליון, צרפת, כמעט מיליון, לונדון, זה תקועים שם. הם אומרים אז משיח. בסדר. הם לא יודעים מה הם אומרים. אבל צריך לעלות לארץ ישראל, מכל מחיר. אם אנחנו לומדים מיוסף הצדיק ומיעקב, שאמר יעקב, השביע את יוסף, לקבור אותו בחברון עם אבותיו. זה ארץ הקדושה. למה ארץ הקדושה? בזמן תחילת המתים כתוב יחיו מתיך,
בחוץ לארץ נבילתי יקומון. פה בארץ יחיו מתיך, פה תהי תחת המתים בארץ, ואחרי זה נבילתי, מי שקבור בחוץ לארץ כמו נבילה, נבילתי יקומון. לכן יעקב אבינו השביע את יוסף, ועשית עמדי חסד ואמת על לא תקבריני במצרים, ושכבתי עם אבותיי בחברון. מה יש בחברון? חבריה יעקב ולאה, ויצחק ורבקה, ואברהם ושרה, ואדם וחווה. כן? ולכן אדם לעשות כל מחר שיבוא לארץ ישראל, ונזכה, הוא ימות בארץ ישראל. ברוך השם, ארץ זבת חלב ודבש. אדם לא ימות ברעב אף פעם בארץ ישראל. אז ברוך הוא, ארץ זבת חלב ודבש, תבואו בעיניים שלכם תראו שוק, פירות כל השנה. אז בואו נחזור חבריה, אנחנו מתפשטים לפרקי אבות. הלל אומר, אל תפרוץ מן הציבור, אל תפרוץ. אם הציבור העם בצער, תהיה איתו בצער. עמו אנוכי יושבת, אני צריך. אם הוא העם שמח, גם אנחנו שמחים. אם חס ושלום יש הציבור בצער, גם אנחנו צריכים להיות בצער. אל תפרוץ מן הציבור. ואל תאמין בעצמך עד יום מותך. אדם לא יאמין, יכול להיות היום צדיק ומחר יכול לעשות עבירות. אין אמונה באדם, רק מתי יש אמונה. הקדוש ברוך הוא מתי הוא מאמין לנו, רק אם אדם מת והוא צדיק. כמו שאנחנו רואים צדיקים מתים והם עם יראת שמיים מתים, לא כרשע, כצדיק. אל תאמין בעצמך עד יום מותך, ואל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. תגיד, אתה נגדו כל הזמן, אומר הוא לא בסדר, הוא לא עושה. אומר, אל תדון עצמך עד יום מותך, ואל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. מה זאת אומרת? אחד אומר, אני הטבע עם הבריות, אני אעשה להם, אני אבנה להם, אבל אני לא, אין לי סמכות. אני לא ביד שלי האוצר. מגיע לאוצר, מוצא ריק, אין ממון. אז מה הוא יעשה? מאיפה יבנה? כמו משה רבינו. אין מים. פנו העם למשה, אמרו, הביא לנו מים. אמרו, משה מביא מים. הקדוש ברוך הוא מביא מים, אבל דרך משה. אמרו לו, קח את המוטעים, כן? קח את המוטעים. ודיברתם עם הסלע. לדבר עם הסלע והתין מימיו. אבל מה עשה משה? בגלל זה לא נכנס לארץ ישראל ולא אריכות ימים. הוא נתן מכות. כמו שאומרים בסיר, ומשה היכה בסלע, יצא ממנו מים. להכות, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדבר. אבל מה אתה מכה? טוב, זה הפשט, אבל הסוד הוא, אדם אם הוא נשוי, אסור להכות את האישה, חבילה. לדבר איתה. היא גם כן יש לה נשמה וגוף, חוכמה, בינה, דעת. לדבר עם אשתו, עם בת זוגו. הדיבור הוא במלכות. האישה זה מלכות, מלכה. אז המלך, אם מזמינה אותו המלכה, אם הוא בסר הסרים, אומרת לו, לך דודי נצא השדה. בוא לשדה, אני לא רוצה את הארמון. נמאס לי מהארמון. נצא השדה, נלינה בכפרים, נשקים על כרמים, נראים פרחה גפן, מתחת סמדר, וניצו האמונים, שם ייתן לי דודה לך. שם אנחנו נתחבר. לפעמים אם המלכה מזמינה את המלך לשדה, הוא צריך, נו מה אתם אומרים, הוא ילך אחריה או לא? זה ודאי ילך אחריה. זה בת זוגו.
דנים בגמרא מתי האישה לבוא לארץ ישראל או מעיר לעיר בארץ ישראל. אם זה בחוצה לארץ, זה חייבת לבוא איתו לארץ ישראל, בת זוגו, לא יעזור לה. היא לא יכולה להגיד, אני סולטת, אני אשאר בארץ, אז תלך לארץ ישראל. לא. בגמרא כתוב במשנה שהוא חייבת לבוא עם בן זוגה לארץ ישראל. אבל אם היא בארץ ישראל, היא גרה בגליל, ואומר לה לבוא לדן, לתל אביב, אומרת לא. אני אוהבת את ההרים, את האוויר, לא רוצה שפת עניין. שמה יש עבירות. אומר לה לא, אני בעלך, אני צריכה לשמוע בקולך. כן, מנוח צריך אחרי אשתו. אז מה זה בעל אישה? זה עושה רצונו. אז היא אשת חיל עושה רצון בעלה. אבל בעלה רוצה לעבור מעיר לעיר. איך יסביר לה? אין לו פרנסה בעיר ההיא. ויש לו פרנסה במקום אחר, אז היא תלך אחריו או לא? כן, תלך אחריו. תלוי. אז נחזור לפרקי אבות. אל תדין את חברך, אז תגיע למקומו. אם אתה סתם פשוט, אדם פשוט, כמונו, אבל הוא דן, אומר, אלה הממשלה, לא יודעת לעבוד, לא יודעת זה, כשנתנו לו זכויות, הוא זכה לעלות, אז מה הוא רואה שהוא מצדיק את הראשונים שמצא את האוצר ריק. אין. ואנחנו לא אמריקה, לא נפט, לא מה שונים אותנו הגויים. יש לנו נפט, יש לנו זהב, יש לנו תורה. שהקדוש ברוך הוא דיבר איתנו מן השמיים, שמעתי את קולו, אומר משה רבינו. אז מה אנחנו שמענו? עם ישראל בהר סיני, אנוכי אדוני אלוהיך, כן? אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים. אנוכי אדוני אלוהיך, כן? ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, חס ושלום, אפילו בהרהור. אסור להרהר חלילה באלוהים אחרים. ככל אלוהי העמים אלילים. אף אחד לא קרוב אלינו. כי אנחנו קיבלנו את התורה. כי התורה, תורת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל, והקדוש ברוך הוא, אחד הוא, אחד הם. צריך להיות בארץ ישראל, לקיים תורה ומצוות, ללמוד תורה, ולהיות בארץ ישראל. אסור לצאת מארץ ישראל בשום אופן. עד שהחכמים אמרו, כל הדר בחוצה לארץ דומה שאין לו אלוה. למה? כל מי שדר בחוץ לארץ, לא חשוב. דומה שאין לו אלוה. מה זאת אומרת? כי שמה 70 עמים, 70 עמים יש להם 70 שרים, 70 מלאכים, וכולם אדם תחת המקרה. בארץ ישראל, כי חלק אדוני עמו יעקב חיבל נחלתו. הקדוש ברוך הוא משגיע על הבנים שלו, עם ישראל, בארץ ישראל. אבל בעוונות בגלות, דומה שאין לו אלוה, הוא תחת המלאך, תחת המזל של הגויים. כי חלק הקדוש ברוך הוא את הארץ, יש 70 עמים, ונתן לנו את ארץ ישראל, ולשון הקודש היא התורה, ולגויים 70 עמים נתן להם לשון, תראי, כל מדינה יש לה לשון. צרפת לשון, אנגליה לשון, אמריקה, כל העמים יש להם לשון. יפן, המזרח הרחוק, לשונות, 70 לשון. 70 עמים ו70 מלאכים, מזלות. נקרא עובדי כוכבים ומזלות. אנחנו לא, חס ושלום. כחילק אדוני עמו יעקב חיבל נחלתו. נתן לנו ארץ ישראל נחלה, אנחנו אומרים עכשיו מתנחלים. נתן לנו נחלה, אבל אין לנו מנוחה. צריך נחלה
עם המנוחה. כן? הבנתם? התנחלות, אבל צריך שלא יטרידו אותנו. אז בזמן משיח, בעזרת השם, לא יטרידו אותנו הגויים. זה נקרא אילן מנוחה ואילן נחלה בתורה. אילן מנוחה ואילן נחלה. אבל עכשיו יש לנו חלקי נחלה, אבל אין לנו מנוחה. מטרידים אותנו, ישמעאל ועשיו, הבנתם? על ארץ ישראל. לבנות, לא לבנות, הם צריכים לעזור לנו לבנות את ירושלים. ויהיה להם שכר. לא, הם לא רוצים שנבנה ירושלים. אנחנו אומרים, בוני ירושלים אדוני, אחר כך נדחי ישראל יכנס. קודם ברוך השם רואים אותה בנויה ותיבנה, כן? ירושלים, ואז זה הקדוש ברוך הוא מקבץ גלויות. קודם בוני ירושלים אדוני, אחר כך נדחי ישראל בכל העולם, ייכנס. אנחנו רואים את זה, זה נקרא התחלת הגאולה, קיבוץ גלויות. בכל העולם, מארבע רוחות העולם, כן, מתקבצים ובאים לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא הבטיח, אם יהי נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם ייקחך, ויביאך אל הארץ, אשר ירשו אבותיך, וירשת, ויתמך, וירבך מאבותיך. אנחנו רואים, ברוך השם, קיבוץ גלויות. והביא אותנו הקדוש ברוך הוא מארבע רוחות העולם. אתה אומר לו, מאיפה אתה? אומר, אני מרוסיה, אני ממרוקו, אני מפרס, אני מקיבוץ גלויות, אחר כך משיח, ואחר כך תחיית המתים. הבנתם? קשה קצת להבין את זה, נכון? משיח פירושו, גאולה זה, יש לנו עוד, אנחנו תופסים עין ג', כן? הוא צריך 227 שנים לליפס השישי, שהוא יסוד, ואז יוסף נפגש עם אמו. זאת אומרת, היסוד עם רחל, רחל אמנו, שהיא מרמזית לעולם הזה, והתחברו ביניהם, ביניהם יוסף ורחל. וזה הגלות תיגמר, ינחו הנפשות. בסוף אליפס השישי ינחו הנפשות. זה הייתה. אבל אנחנו אומרים הקדוש ברוך הוא, חנינה, לא לחכות, לגאול אותנו. אז הוא לאט לאט מביא אותנו מהגלויות. מגלות ישמעאל מביא אותנו כבר. הרוב פה. מגלות ישמעאל, מרוקו, טוניס, אלג'יר, טריפול, עיראק, פרס, ישמעאל. איפה שיש ישמעאל? הבנתם מה זה ישמעאל או לא? צד בני ישמעאל. אנחנו היינו מפוזרים שם, בכל העולם, בארבע רוחות העולם. אנחנו יודעים את זה משני גיריסים, פעמיים גיריס אותנו הקדוש ברוך הוא מארץ ישראל. אנחנו אומרים בטעמים שני גיריסים, בטעמים של הקריאה בתורה. אז זה שני גיריסים. גיריס אותנו הקדוש ברוך הוא פעם חורבן בית ראשון, היוונים וכולי, חורבן בית שני, הרומאים. אז חזקה בית המקדש 400 שנה ועוד 420. באלף אחד היה חורבן פעמיים. עכשיו אנחנו באלף השני, יסוד של הגאולה. אבב, ראיתם את אבב? בסוף של אבב זה יסוד. וההיא האחרונה זה מלכות. ואז בעזרת השם התחברו שניהם, זה הגאולה. יהיה יודקי ובקי, תברך שמו בשלימות. תמיד בשלימות, אבל היה פירות, פירות אבב ומי, זה נפרדו בחורבן. אנחנו מייחדים אותם בתורה וקיום המצוות. אומרים לשם ייחוד, קבוצה ברכוש חנטי. מי זה קבוצה ברכוש חנטי? יודקי ובקי. יודקי מחוברים כל הזמן.
העץ החיים להאריזה, אומר כחדה נפחים, כחדה סריין. היוד כי לא יגור לך רע, שמה הראש. אבל הוו כי תברך שמו, שהוא קודשה ברכוש חינטה, פעם ביחוד, פעם לא. כמו בעל וישא מבדיל, שפעם בזיווג, פעם לא. בזמן הנידה, הבעל מתרחק, שהוא הוו. ובזמן הטבילה מתקרב. אבל בשבת יש איחוד מעצמו, ידקי ובקי. בשביל זה אנחנו אומרים, היום יום השישי, מוסיפים השישי. ביום חמישי לא אומרים החמישי, או הרביעי, או השלישי, לא. רק ביום השישי. אז אומרים, רק גאות להביס להביס. מה זאת אומרת? השישי היא האחרונה שעולה. העולמות עולים, האצילות למקומו, בריאה למקומה, יצירה למקומה, והמלכות עולה למקומה ונשאר חלל ביום שבת. לכן כתוב בתורה מחלליה מות יומת. חלל, אתם יודעים מה זה חלל? העולמות עולים למקומם והקליפות. אנחנו יוצאים, עולים עם המלכות, אם היא האחרונה, היא השישי. עולים, ישראל גם עולים, אנחנו שייכים למלכות. אז בואו נמשיך, חבריה, בפרקי אבות. הוא היה אומר, ואל תאמין בעצמך עד יום מותך, ואל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, ואל תאמר דבר שאפשר לשמוע ששופו להישמע, ואל תאמר שאפנה אשני שמני תפנה. אל תגיד אני לא אלמד תורה, כן, שאני אתפנה אני אלמד תורה, לא, אלא לקבוע זמן לתורה. אסור להגיד עד שיפנה, עד שאני אתפנה אני אלמד, לא יתפנה לא ילמד, חס ושלום. להגיד תבוא יומם הלילה, אבל תגידי מילכה מכין תורה, אני עובד. אומר נכון, אבל אתה לא עובד 24 שעות, אלא 8 שעות שינה, 8 שעות עבודה, ו8 שעות ללמוד תורה או ללכת לשמחות. 24 שעות לחלק 3 כפול 8, 24. למשל, כן, 8 שעות קם אדם, מתפלל, הולך לעבודה. 8 שעות יושן, 8 שעות ללמוד תורה, ללכת לשמחות. מה הכל מחולק, אבל אדם בעבודה, טרוד. לא, אין לו, לא בוקר ולא ערב, רק תן לו אור, הוא יעבוד יום ולילה. ממון, ממון. תן לו ממון, לא שביע ממון. מה כתוב? שלמה המלך אומר, אוהב כסף, לא ישבע כסף. לא ישבע, רוצה עוד, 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 דרוץ. אז אומרים לו, בוא איתנו, לעולם האמת, ותעזוב הכל. ושלמה המלך, עליו השלום, הוא אמר אתגר לקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא, הביא לבלים, אמר קהלת. הוא אומר לו, מה זה הביא לבלים? תסביר עצמך. מה, הכל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה שעשיתי בעיניך זה הבל? הביא לבלים? אומר לו, כן, אתה נתת לי 1000 נשים, נתת לי זהב וכסף, נתת לי עבדים, נתת לי חוכמה ובינה, נתת לי, ובסוף אתה לוקח אותי, קח את הכל, אבל תעזוב אותי בעולם הזה. אומר לו, לא. אמר לו, בן 50 כמה שלמה. אביו היה בן 70 שנה, והאדם הראשון בן 930 ויחד 1000 שנה. כי יום אתמול כי יעבור. אדם הוא רואה שערות שחורות ופתאום שערות לבנות, ופתאום אומרים לו בוא איתנו. לאן? אז אמר שלמה המלך, קח את הכל, בשבילי זה יביא לבלים, אבל תעזוב אותי בעולם, חי 1000 שנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, תבוא אליי, אני צריך אותך בעולם האמת, זה הנשמות, עולם הנשמות, ואת הרכוש תעזוב. אז הוא אומר לו, אז מה? הביא לבלים הכל. אמר לו, אני נהנה, נתת לי 1000 נשים, נהנה. נתת לי חוכמה ובינה, נהנה.
אבל בסוף אתה סוגר עליי, אומר בוא איתי, בוא אלינו. וכל הרכוש וכל הארמונות, הכל נשאר, הממון, הזהב. אומר לו, זה העולם הזה, אתה לא מבין שזה העולם הזה? יש אנשים יש להם 11 מיליארד, 10 מיליארד דולר, ומתים, מה לוקחים? חתיכה בד עם הצבע, תלבושית אחידה, אתה לא רואה במתים, כן? מצווה, אתה רוצה לקיים אותה, אין אדם חופשי מהמצוות מתי שהוא מת. וכשאנחנו חיים צריך לקיים תורה ומצוות. ירייה ורבייה, תורה ומצוות, כן, ומעשים טובים, ולברוח מן העבירות. ורץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. אם אדם יגיד לך, בוא תעשה מצווה, בוא זה מזה, תעשה, תרוץ. אבל אם יגיד לך עבירה, תברח. כי מי שעושה עבירות ועוונות, השם יוצא לנו, הוא נותן דין וחשבון. אם זה בעולם שלנו על גשמי, בית משפט, עורכי דינים. אתה לא רואה עורכי דינים, יש קטגור, סנגור, יש שופט. אם אדם לא יספר, אז לא יצא מבית סוהר. השופט אומר לו, אתה מודה? הוא אומר, אדוני, לא, אני לא מודה. למה? מה הוא מפחד? מפחד שישלח אותו לבית סוהר. אז הוא מספר. זה עולם סקר ואמת. קצת אמת והרוב סקר. אם אדם לא יסקר בבית משפט, הוא לא יצא משם. אם הוא מודה, סוגרים התיק. אבל הסקר, בהם העורכי דינים מצד ימין סנגור, ומצד שמאל קטגור. והסופית באמצע, בין הסנגור והקטגור. מה שאומרים היום בימינו פרקליטות. איזה? זה נגד, תובעים. אומרים, האדם הזה אשם, האדם הזה עשה, וסנגור זה עורכי דינים מצד השני. והסופית, בין זה לזה, עכשיו אם אתה תסגור התיק, אז לא יעבדו, לא יתפרנסו. אז מה קורה? אני שם מספר, והפרקליטות תובעים זה מתפרנסים, וגם הסניגור מתפרנס, עורך דין, הגנה. יש סניגור ויש קטגור. יש שופט, ואז אומרים, בוא נדחי את המשפט, בוא נעשה, בוא לחקור את העדים. בינתיים כולם עובדים, מתפרנסים, השופט מתפרנס, מקבל החוצית שלו. הקטגור, הפרקליטות מקבלים, מתפרנסים. הסניגור מתפרנס, עורכי דינים. ובמיוחד אם אדם יש לו ממון, אז הם פושטים לו את העור. תיק ועוד תיק ועוד חקירות, ועוד מודה, לא מודה, כן מודה. קוראים לזה, אומר לו תודה ומעט, ויקלו עליך. איך אומרים לזה? טעון, אני לא יודע, שכחת מילה, סליחה. עושים כאילו תודה במעט, ונקל עליך העונש. אבל בינתיים כולם עובדים, המזכירות עובדות, הפקידים עובדים, העורכי דינים עובדים, בגלל העבירה עובדים כולם. כי הנאשם הוא מכחיש, אבל בעולם האמת, פה זה עולם הסקר והאמת, אבל בעולם האמת, אדם מת, אומרים, הלך לעולם האמת. הוא פסט את הגוף, אנחנו קוברים את הגוף, והנשמה עולה לבורא העולם ממנוחת סבא, למקום אשר ממנוחת סבא, מאיפה ששלחו אותה בבינה. אתם רואים, היא הראשונה זה בינה, והיא באה להיא האחרונה העולם הזה, וחוזרת. אבל מה לקח אדם בידו? את המיליארדים? לא. אנחנו ראינו אפילו הגויים, מה קרה? סדאם חוסיין אמר לו, בוא לחבל, אומר לו, אתה לא מבין שאני הנשיא? אמר לו, אני היית נשיא פעם. עושים משפיל ומרים, מקימים מעפר דל, מהשפוט ירים מיליון.
יכול להיות אדם באספות, הקדוש ברוך הוא ירים אותו. ואם יעשר, גם יפיל אותו. אז הפיל אותם, את אויבינו. אמר לו, אדוני, בוא תתקרב. אמר לו, אתה לא מבין, אני הנשיא? אמר לו, בוא בינתיים לחבל, לתלות אותך, ואז אתה תהיה נשיא שם, ותלך. אז מיתו לו ילדיו וארמון, ארמונות וכוח. למה הוא אומר להשמיד את ישראל? מה זה הדבר הזה? עכשיו פרס. מה, הקדוש ברוך הוא נתן להם נפט, כמו מים, מיליארדים. אז רוצים לעשות אטום לישראל. מה לנו לפרס? מה, אבל אתה אומר, הקדוש ברוך הוא נתן לכם ממון. לא, הולכים יחפים, אבל להשכיר אנשים ידע לעשות אטום, לזה יש ממון. אז מה, מצרים גם רצתה אז, בזמן נאסר. איפה נאסר? ישראל קיימת. זה בנים של השם, בנים מתאים לאדוני אלוהיכם. אבא שומר בנים, הוא אימא. אז מה, קדאפי רצה, איפה הוא? הורגים אותו. חלק מהם רוקד וחלק הורג. סוריה, הורגים אחד את השני. מה זה להרוג אחים? אבל בורא עולם הוא המנהיג. לב מלך ביד השם. לכל אשר ירצה, הקדוש ברוך הוא יתנו למלך. מה זה ראש? זה מלך. אבל למה להרוג אחים שלו? לא, הוא אומר, אני כיסא, איך אני אעזוב את הכיסא? אז עם דתות, זה עלווין, זה כל מיני רבים ביניהם. על מה? אין מקום בעולם לחיות. אבל בעוונות, אני לא רוצה לקלל לעמוד סרטן ביניהם, כי הם נגדנו. ובורא העולם שומר אותנו. אז בואו נחזור לפרקי אבות, חבריה. אז הוא היה אומר, לא. הוא היה אומר, אין בור ירחת, ולא עם הארץ חסיד, ולא הבייסן למד, ולא הקפדן מלמד, ולא כל המרבה בסחורה מחכים, ובמקום שאין הנושא מסתדל להיות איש. מה זה אומר לנו? הוא היה אומר. קודם כל, מי זה הוא? אתה אומר, הוא היה אומר. אתם יודעים מי הוא? זה לא סתם. הוא היה אומר, אין בור ירחת. אדם בור עם הארץ, כל חץ שבא לידו עושה. כמו רבי עקיבא שהיה עם הארץ, אז 40 שנה היה עם הארץ. 40 שנה למד, 40 שנה ללמד רבי עקיבא. ומהם התלמידים שלו, רבי שמעון בר יוחאי, ורבי מאיר בעל הנס. תנאים. אז מה אומרים לנו? הוא היה אומר, אין בור ירחת. מה אתה מבקש מאדם עם הארץ שירחת? כל העבירה שבאה לידו עושה. לא עושה חשבון. כמו בהמה. ולא עם הארץ חסיד. מה אתה רוצה מעם הארץ? קודם שילמד, יבין את התורה, יעשה מצוות תעשה, לא תעשה, ואז לא יהיה עם הארץ. אבל אם הוא לא יודע אפילו לכתוב את שמו, את האותיות אפילו של שמו לא יודע. הוא שכן לדעת מזה, האותיות שלו. אתה יודע, האותיות זה כוח. אנחנו לומדים בקבלה בזוהר. האותיות של התורה זה כלים רוחניים. הניקוד מניע אותם. אתה לא יכול להגיד ראובין, שמעון, לוי, יהודה, רק אם אתה תנקד. עכשיו, אנשים לא יודעים למה ספר תורה בלי ניקוד ובלי טעמים, רק האותיות והתגים. תשאלו, יודעים? למה בספר תורה אין לנו ניקוד ואין לנו טעמים? יש לנו רק תגים ואותיות. התגים הם הנפש של האותיות. הבנתם? הטעמים, הניקוד וחוכמה, טעמים בכתר. זה עולם הנסתר.
יש עולם הנגלה, שעם האותיות והתגים. התגים דבוקים לאותיות, כמו שאנחנו, עם ישראל, יש לנו הנפש, כי הדם או הנפש דבוק לגוף. כל עוד אדם חי, הדם עולה ויורד בלי הפסקה. בחשו שלנו זה צינור, מה שנקרא התקפת לב, זה צינור שתום, או לא, כמו המים בברז, בצינור. אם אין לכלוך, אז המים זורים. ואם יש חלילה סתימה, אז מביאים אינסטלטור, הוא פותח לנו את הצינורות. היום יש צינורות מפלסטיק בכלל, לא מברזל. אתה עושה הברגה והנה המים עובר. עושים לו לצינור איזה קצת צמר כזה, שלא ינזל המים. המים הוא יקר, מים זה חסד. הבנתם? אז הוא אומר, אין בור רכב. מה זה בור? בור ועם הארץ אומר. אז לאן זרקו יוסיף? לבור או לבאר? נו, תענו. לא רוצים לענות? זה לבור. הבור ריק, אין בו מים. מה יש בראש של אדם? רסע, רק גניבה, גזילה, כל מיני תחבולות. אבל באר מים, חיים, באר זה מלכות. מים זה חסד. הבנתם? בקבלה. אז יעקב הלך לבאר למצוא בת זוג, רחל. משה הלך לבאר לבנות של יתרו. שם לקח אישה בת יתרו. סיפורה אישית משה. מה זה היו לה? למה לא הלך לצוותים? למה הלך ליתרו הקיני, קין? אבל זה גלגולים. יתרו בא בגלגול של קין. יתרו הקיני. הקיני. תהפוך את זה, תמצא קין. את האותיות. לכן החזלו את בת זוג. הרג את ההבל על בת זוג. על מה הרג קין איתו? כתוב ויקום קין. מאין קם? היה לקח את הבת זוג, את התאומה של הבל. למה לא? מה אתה לוקח לי את האישה שלי? זה תאומתי. הבל הם שתי תאומות. וקין הם תאומה אחת. ויקום קין. מאיפה קם? היה לו קנאה, קין זה קנאה. והבל אמר לו, מה אתה עושה? זאת בת זוגי, שתי תאומות עם הבל. ותאומה אחת עם קין, אמר לו, תסתפק בתאומה שלך, למה אתה לוקח את אשתי? אז באו בגלגול, אז יתרו הקיני אמר למשה, הנה, קח את אשתך, לא אמר לו, קח את הבת שלי, אני מחזיר לך את האישה, קח את אשתך, שני בניה עמה, תלך. אתה רוצה לרדת למצרים, קח את אשתך. לא אמר לו, קח את הבת שלי. כי הוא יתרו הקיני. הוא בא בגלגול קין, ומשה בא בגלגול הבל, והחזיר לו את האישה. והקדוש ברוך הוא לא ידח ממנו נידח. החזיר לו את האישה שלקח. כי הנשמה מתחלפת בגוף. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אם אדם מת, אז מה כתוב באיוב? שינית פניו ותשלחהו. רק משנה את הפנים של בן אדם שלא יכירו בעלי חובו. אתה יודע, האדם מת והיה חייב כסף. אז מה יחזיר אותו הקדוש ברוך הוא בגלגול באותו פנים? הוא משנה לו את הפנים, את השם, את המקום, את זה, שלא יכירו. ומחזיר אותו לעולם. כמו הזרעונים, אתם רואים זרעונים? אלה הקטנים, נופלים באדמה ועוד פעם קמים, ככה הנשמות. קוברים אותם באדמה, לגוף, והנשמה עוד חוזרת בגלגול אחר. כמו הגרעינים האלה, הזרעונים הקטנים, ראיתם אותם? אף אחד לא זורע אותם, אבל באדמה נופלים, בסוף השנה נופלים, ויקמים עוד פעם. ברוך שמו,
כולם בחוכמה עשית. בואו נחזור חבריה לבור, אין עם הארץ ולא עם הארץ חסיד, ואין בור ירא חטא. אתה אומר, בוא תלמד אדם קודם תורה ומצוות, ואז תבקש ממנו בלימוד. המורה צריך לתת לך קודם, אחר כך תבקש ממך. לא להגיד לו, אתה בור, אתה אמר, שאתה מעליב אותו. אבל העלבה הזאת היא טובה, למה? הוא ילך ללמוד תורה, שלא יהיה בור ולא עם הארץ. אין בור ירא חטא, אומר התנא, ולא עם הארץ חסיד, ולא הבייסן למד. הבייסן לא רוצה ללמוד, למה? הוא מפחד, יש שאלה, יגידו, הוא לא מבין, זה סתם. הוא מתבייש ללמוד. לא, תשאל שאלות, אפילו להתבייש, אבל אני מתבייש שואל שאלות. אז מה, למה לא לשאול? אני רוצה לדעת. הוא אומר, אני לא יודע, המורה. אז איך המורה בכיתה יגיד לו ילד קושיה, אז יגיד לו המורה לא יודע, אז איזה מורה זה שאומר לא יודע? אם הוא בא להגיד מורה, צריך לדעת, הבנתם? לדעת קודם. אז לכן, בשמי ברך עליו השלום אומר, אנשים להיות מורים, אם זה 1000, אני ובני מהם. או צדיקים, או יודעים, ואם זה פחות מ1000, אני ובני מהם. אם זה 100, אני ובני מהם. 40, אני ובני מהם. אם זה 10, אני ובני מהם. ואם זה 2, אני ובני, ואם זה 1, זה אני. אומר בשמן, תסבר את עצמך. אמר, אנא ידענה ומשה לא ידע. אומר, מה? זה הרבה, חלילה. אומר, אתה יודע יותר ממשה? אנא ידענה, אומר בזוהר הקדוש. ומשה לא ידע. אומר, מה? תסבר. כתוב בתורה אומר, ומשה לא ידע כי קרן עור פניו. כשהוא ירד מהר סיני, פחדו ישראל להתקרב אליו, ויראו מגיסית אליו. למה ראו קרני אור על פניו? פחדו. אבל מה זה? מה תיקן משה? שקרני אור? הוא היה עם זעיר אנפין. עם הקדוש ברוך הוא היה בהר סיני 40 יום ו40 לילה, לחם לא אכלנו מים לא שתה. מלאך. המלאך טעם אדם. כשירד מן ההר, קרן העור פניו, העור. הבנתם? נהיה אור. קרניים, אור. פחדו ישראל. ויראו מגיסית אליו, אל משה, כשירד מהר סיני, עם הלוחות. הכל בתורה מוסבר, רק צריכים אנחנו ללמוד, לדעת כל התורה, הגבוריה, כל הפרדיס, הפשט, הרמיז, הדרש, הסוד. קרן עור פניו. ומה האדם הראשון עשה? בעץ הדעת, עור. עור זה אור. מה זה אור? אור. זה אור. אור זה עיוור. אם אדם עושה עבירות, מתעבירה נפשו הפנימית. לא יכול למחוק העבירה. אז הוא אכל מעץ הדעת. הוא היה כולו אור, עם אלף, אדם הראשון, יותר מהמלאכים. אבל כשאכל מעץ הדעת נהיה עור, עור. אתם רואים, העור הזה שלנו, אתם רואים? עור זה עיוור בניקוד. עור, עין ורס, זה יכול להיות ניקוד עיוור. אדם עושה עבירה, מתעבירת נפשו, לא העיניים הגשמיות. הפנימי של נשמתו. צריך למחוק את זה, איך אפשר למחוק העבירה? רק בתורה ובמצוות. אדם לומד תורה, מקיים מצוות, אז מוחקים לו העבירות. תשובה. תשוב ו' לה'. אתם רואים, יש פה ו' כ'. תשובה. תשוב ו' לה' בייחוד. זה נקרא חוד י' כ' ו' כ'. אדם חזר בתשובה, אנחנו חוזרים בתשובה, עושים ייחוד, עושים ייחוד
קודשה וריחוס חמצי ותחילו, חימו, חימו, תחילו, יחדה שם י' קי בו' קי, ויחודו שלם לשם כל ישראל, הנה אנחנו באים ללמוד תורת אלוהינו, לעשות נחת רוח ליוצרנו, ולקיים ישועת ורצון בורינו, והיינו עם אדוני, והיינו עלינו, מעשי ידינו, כנעלינו, מעשי ידינו. זה לא חשוב מה שאדם לומד. העיקר ללמוד. אחד קורא תהילים, אחד קורא ברוח הקודש התהילים. זה לא סתם דיבורים. דוד המלך ברוח הקודש בתהילים. אחד קורא פרשת השבוע, והקדוש ברוך הוא משה. אחד משיא נשמתו קיבל, אחד קורא זוהר הקדוש, משנה, גמרא, תלוי מה נשמתו קיבלה בהר סיני. אז הוא פה לומד. אתה אומר לו בוא תלמד זוהר וקבלה, הוא אומר לא, עד שאני אדע הפשט. והפשט הוא הסוד. כמו פשטתי, התקוטנתי, אלבסינה, רחצתי את רגליי, שאני ניסה להיות, יכרת לפים. פשטתי, התקוטנתי. בעולם האצילות אין קוטנות, אין משך. בזוהר אין משך. אין הסתרה. המלכה והמלך שמה בלי מלבושים. לכן הסוף להיכנס למלכה בלי רישות. זה הסער לאדוני צדיקים יבואו בו. מה זה הסער? זה היא האחרונה, נקראת סער. מה זה צדיקים? בסוף הוו יש צדיק, יסוד. יבואו בו, זה חיבור התפארת עם המלכות. זה העולם הנגלה, העולם הנסתר, זה יודקי. אתם רואים שמה, הדלת בתוכה יוד, זה הבינה, בראשית. בראשית ברא אלוהים, אין ראשית אלא ישראל, אין ראשית אלא חוכמה, ראשית חוכמה. יראת אדוני. קודם כל אדם רוצה להיות חכם, צריך שיהיה לו יראת אדוני. ירא חטא. עזבו נמשיך בפרקי אבות, חבריה. קצת מפה, לגוון. הוא היה אומר, אין בורא רחק, ולא עם הארץ חסיד, ולא הבייסן למד, ולא הכבדן מלמד. אם אדם כבדן, אתה לא יכול לדבר איתו, לא יכול להיות מורה, מקפיד. אתה לא יכול לדבר איתו. ולא כל המרבה בסחורה, הולך רק לקריירה, סחורה, מחכים. הוא לא יכול להיות חכם, אין לו זמן ללמוד תורה, להיות חכם. והוא סוחר, מוכר סחורה, עוד פעם מלאי. מרוקים, מלאי. סחורה, מלאי. זהו החיים שלו. לא כל המרבה בסחורה מחכים, אין לו זמן להתחכם. ובמקום שאין אנשים שידברו תורה ועשו מצוות, תעשה, תשתדל להיות איש. אם אין אדם שמדבר תורה, מה זה יעזור? הוא נר, לא רוצה להעיר רק על עצמו. הוא לומד תורה, לא רוצה לתת אותה לאחרים. הלומד על מנת ללמד, הלומד על מנת לעשות. מספיקים בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אם אתה למדת תורה, תיתן לאחרים, לא רק עם ממון. אם אתה מוהל, תעשה לשם שמיים, לא להוציא נשמה. כי אם יעבור 8 ימים, אוי ואבוי, והילד בריא, ולא עשית לו ברית, מה יהיה? אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים. אמר לה, על די עטפה תטפוך, ושוף מטפאייך יטופון. הוא אומר, מה עשה גולגולת על יד המים, על המים? הוא ראה גולגולת, אין למה זה גולגולת, ראש, חתוכה בלי גוף. הוא אומר, מה עושה שם על המים? היא הולכת על המים. אמר לה, על די עטפה תטפוך. אתה הרגת מישהו, הרגו אותך. מידה כנגד מידה. חתכת הראש למישהו, הקדוש ברוך הוא הביא מי שיחתוך לך את הראש. על די עטפת עטפוך, ושוף מטפאייך יטופון. וגם כן לזה שחתכת לו את הראש, יחתכו לך את הראש, ואהו בסוף, השני יחתוך לשני, הרבה בעוונות מידה כנגד מידה. לא נפסקה בעולם. אז יש מידות טובות ומידות רעות.
הוא ראה את הגולגולית, הוא אומר, למה היא לא קבורה עם הגוף? אף הוא ראה גולגולית אחת, שצפה על פני המים, אמר לה, עד ידפא תטפוך ושוף מתפעך יטרופון. מזה שחתכת לו הראש, השם יביא לך שיחתוך לך את הראש. הוא היה אומר, מרבי בשר מרבי רימה, אדם אוכל בשר, הבטן שלו לא יכול להתכופף. מרבי בסוף רימה, בקבורה רימה זה תולעת. מרבי נכסים, מרבי דאגה. אם אדם יש לו הרבה ממון, הרבה נכסים, יש לו דאגות, לא יושן. רוצה להכפיל, לא שלמו שכר דירה, מה יהיה עם הבית, מה יהיה עם הקרקע, מה יהיה עם הדולרים. מרבי נכסים, מרבי דאגה. אז מה? אז יש אנשים, אומר, תביא לי נכסים, תביא לי שיהיו דאגות, העיקר תביא לי. אומר לה, לא, זה לא התיקון שלך, הממון. העניות זה התיקון שלך. אבל אני אתן לך בריאות, אתה רואה, עני, ובריא, ועשר וחולי. מרבי נכסים, מרבי דאגה. מה זה דאגה? רוצה להכפיל הממון. השנה אומר, אני אכפיל. כל מה אתה תרוויח עכשיו 100 מיליון, אתה רוצה להשקיע אותם. למה? תאכל אותם. לא, אומר, אני אשקיע. הרופא אמר לי אסור. אסור לאכול גבינות, אסור לאכול דיאטה. או שחולה. בבית חולים לעריכם הבגדים בארון, החליפות. לא חולה באינפוזיה. נו, אתם לא רואים את זה? אז מרבי נכסים, מרבי דאגה. איך? היום בימינו במחשב, אני ראיתי בית חולים, אחד היה מחשב, והוא חולה בשיקום. אז הוא אמר, הוא צועק על אשתו בבית חולים. אמרה לי אשתו, למה אתה צועק עליי? הוא אומר, אני הפסדתי מניות. מרבי דאגה. הוא אומר, עכשיו אתה חולה, קודם תצא משלום. הלך. הוא אומר, לא, הנה המחשב, אני רואה, הפסדתי. הוא צועק על אשתו, אנשים מפריע להם. הוא אומר, לא, למה אתה צועק? מה קרה? הוא אומר, הפסדתי, אתם לא רואים, אני הפסדתי. לא מבינים אותו. מרבי נכסים, מרבי דאגה. מרבי נשים, מרבי חיספים, כיסוף. כל אישה עשית לו כיסוף שיבוא אליה. כיסופים, אתה יודע מה זה? בערבית קוראים סחר. מרבי נשים, מרבי כיספים. מרבי ספחות, מרבי זימה. ספחות, עשיר, יש לו עבדים ספחות. אז מרבי זימה. אם בנסתר עושים מפגשים. מרבי ספחות, מרבי זימה. זימה אתם יודעים מה זה זימה. בלעם בן באור אומר אלוהיהם שלי זימה. אתה לא יכול עליהם, אמר לבלק. בלעם. אלוהיהם שלי זימה, בעבודת הזימה ברחוב, זה ההרס שלנו. עריות. שני זימה בורא עולם צריך להיות צנוע, צניעות, לנשים אני מדבר צניעות, אז בחורף הם צנועים, למה? קר להם, קר, אז מתלבשים, צניעות. בקיץ חם, בעוונות, אם היה מותר להם, היו הולכים ערומים לגמרי, אבל חצי ערומים. שבזה בני ברק לא רוצים לבוא לתל אביב, שלא לראות, לקלקל עיניים. מרבי ספחות, מרבי זימה. מרבי עבדים, מרבי גזל, גוזלים, גונבים. מרבי עבדים, גוזלים. כמו ברוסיה, מה היה ברוסיה? היה דיקטטורה. אז אנשים לא מספיק להם מה שירוויחו, ואז גוזלים, גונבים עור, לעשות מגפיים, גונבים פה, גונבים שם. חשבו לעשות גן עדן, יצא להם גיהנום. איך? לעשות שוויון. אמר התורה אמר, לא יחדל אביון מקרב הארץ. גונבים, פחד. יצא להם גולם אחר. אחד מפחד עם השני, כגיבי, לא כגיבי, אתה קומוניסט, לא קומוניסט. אז זה בלגן.
מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה מה שיהיה. היה, הווה ויהיה. מרבה עבדים, מרבה גזל. מרבה תורה, מרבה חיים. חיי העולם הבא וחיי העולם הזה בתורה. אבל הוא אומר, אם אין קמח, אין תורה. הוא הולך לעבוד. אמר לו, אם אתה מסתפק במה שהקדוש ברוך הוא נותן לך, אז זה יהיה לך חיים, חיי העולם הבא, חיי העולם הזה. חיים זה בינה. מרבה תורה, שהוא תפארת הוו, מרבה חיים, שהיא הבינה, אותי הראשונה. מרבה ישיבה, מרבה חוכמה. אם אתה יושב עם החכמים כל הזמן, אתה תהיה חכם בסוף. תשמע מזה ומזה ומזה. מרבה עצה, מרבה תמונה. יש לך בעיה, תתייעץ עם אדם בעל תורה. אבל אתה הולך להתייעץ עם עורך דין. אז הוא אומר לך, תכחיש את העבירה, להוציא ממך כסף. ספר. מרבה עצה, מרבה תבונה. לך לאדם צדיק, חכם, הוא יסביר לך. מרבה תבונה, בינה. מרבה צדקה, מרבה שלום. תן צדקה, יהיה שלום. הבנת? תמיד אם יש לך ממון, תתן צדקה. אז כמה יש מעשר, שהיא מלכות. אותי האחרונה היא מלכות העשירית. העשירית העיפה היא. העשירית קודש לאדוני. היא המלכות, האצילות. העשירית. קנה שם טוב, קנה לעצמו, קנה לו דברי תורה, קנה לו חיי עולם הבא. שימו לב, קנה לו. קנה שם טוב. אומרים פלוני, וואי, צדיק, צדיק, צדיק. ופלוני השני, רשע, רשע, רשע. תלוי אדם, יש לו ימין ושמאל, בחירה. הוא הולך להיות צדיק או להיות רשע. קנה לו דברי תורה. מה זה דברי תורה? זה חיי עולם הבא. לעולם האמת שואלים, למדת תורה? הוא אומר, אני לא למדתי, אני שחקתי כדורגל. אני אכלתי 20 טון בשר, אתם לא מבינים? 70 שנה כל יום חצי קילו, 70, 100 שנה, בשר. שתיתי בירה, מיליונים של בירה, אלפים, ערק, בירה. אמרו לי, זה שלחנו אותך, נשמה בגוף, גוף עם נשמה. תגיד, למדת תורה? כאן לא דברי תורה, כאן לא חיי עולם הבא. רבן יוחנן בן זכאי קיבל מהלל משמיים, הוא היה אומר, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אדם אומר, אני למדתי תורה, מתגאה בתורה, אסור. מתגאה רק השם אדוני מלא גאות לבש. אמר לו, רבי יוחנן, אל תחזיק טובה לעצמך. תגיד, אני למדתי, אני די, הוא לא למד. אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. למה הקדוש ברוך הוא יצר אותנו וזה ללמוד תורה? כי לכך נוצרת. אם למדת תורה הרבה, או השני לא למד, אל תתנסה עליו. אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. הקדוש ברוך הוא ברא אדם ללמוד תורה, לקיים מצוות תורה ורבייה ולחזור אליו. אבל לשם שמיים. 5 תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, ואלוהים. 5 תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי. ראינו זה ביוחנן עליו השלום. שאמר אם יהיו כל העצים קנים, זאת אומרת מה זה קנים? זה קנים, פני ים סוף, במה כתבו פעם. כל העצים יהיו קנים, והים דיוק, לא יכולים להבין מה שהוא הבין. זאת אומרת, אפילו ייגמר הדיוק, ומה שהוא מבין, רבי יוחנן על השלום יודע את התורה מימין לשמאל, משמאל ימין, למטה למעלה, למעלה למטה. אז היו לו 5 תלמידים, ואלוהים. רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, רבי אלעזר בן ערף.
הוא היה מוניס בחן. עם תלמידים שלו, יודע להפיס כל אחד מהם. נקרא בתורה מוניס בחן, שבח. לא להפך לשבח. רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא אומר מתחיל עכשיו להגיד כל אחד ואחד. רבי אליעזר בן הורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. מה שהוא שומע, שומר. רבי יהושע בן חנניה, עשרי יולדתו. עם מה שלא, עשריה. גדול בתורה. רבי יוסי חסיד, עשה חסדים. רבי שמעון בן נתנאל, ירא חטא, הוא לא רוצה עבירות, הבנתם? לא רוצה לעשות עבירות ולא לדון אותו על עבירה. ירא חטא. וממריסית חוכמה יראת אדוני. בורח מן העבירות. רבי אלעזר בן ערך, מעיין המתגבר. אתה אומר לו דבר, והוא מוסיף דבר. כמו מעיין מתגבר, עולה. המעיין מים, עולה. אתה לוקח ממנו מים, והוא עוד עולה. אומר, תיקח אותי לפני שאני אתפסט בחול. המים אומר במעיין, יש מעיין ויש באר. אז מה זה מעיין ובאר? יש אחד שעובד קשה עם הבאר, עם הפח, נעלות מים. מזיע בקיץ, ובחורף קר לו. אז מהבאר דולים מים, זה העובד. העני מסכן עובד. אומר היום הקדוש ברוך הוא נתן לי קצת מים, הכוונה הפרנסה, מחר אני חוזר לבאר. היום דליתי מים, סניפחים, מספיק. מחר בעזרת השם, זה העובד, העני, דולים מהבאר. כמו הבדואים דולים מים מהבאר. ואבותינו חפרו בארות. 7 בארות אברהם חפר. סתמו אותם הפלסטין. כן? מסר אותם יצחק, אבל סתמו אותם הפלסטין. כל הזמן רודפים אותנו. לכן רבי שמעון בר יוחאי אומר, על השלום על ישמעאל, המים הרו וילדו אפילה. שימו לי, המים הרו וילדו אפילה. זה ישמעאל. המים זה חסד. ובעוונות ישמעאל יצאו קליפות. 2 מיליארד אנשים. מה זה? המים הרו וילדו אפילה. בשבילנו זה אפילה. רוצים אותנו. הבנתם? אז בואו נחזור לרבי יוחנן. הוא היה אומר, אם יהיו כל חכמי ישראל, רבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר, הוא היה אומר, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, כל החכמים, למה זה חכמי ישראל? תנאים, אמוראים, בכף מאזניים, ואליעזר בן הורקנוס בכף שנייה, מכריע הוא את כולם. מה שיודע רבי אליעזר בן הורקנוס, כל החכמים בכף אחת, והוא בכף שנייה, במשקל, הוא מכריע את כולם. הכוונה יודע סודות התורה, יודע הרבה, הכל. אבא שאול אומר, משימו, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים. ורבי אליעזר בן הורקנוס אף עמהם. שימו לב מה אומר אבא שאול. כן? רבי אליעזר בן הורקנוס עמהם גם, בכף מאזניים. אבל רבי אלעזר בן ערך בכף שנייה, מכריע הוא את כולם. הבנתם? יש רבי אליעזר בן הורקנוס, ויש רבי אליעזר, כן? רבי אלעזר בן ערך. כי לא, רבי אלעזר בן ערך בכף שנייה, אז מי יותר גדול עכשיו? רבי אליעזר בן הורקנוס, או רבי אלעזר בן ערך. אבל הלל אומר, אבא שאול אומר, משמו של מי? של רבי אליעזר בן הורקנוס. ביוחנן הוא מוניס בחן. יש תלמידים, 5 תלמידים, כל אחד נתן לו תואר. זה עשרי יולדתו, זה ירא חטא, זה במוז
מאזניים שוקל את כל חכמי ישראל. אמר להם, זה צורו, אתם צדיקים עכשיו גדולים בתורה. רבי יוחנן אמר לחכמים האלה, לרבי אלעזר בן ערך, רבי יוסי חסיד, רבי שמעון בן נתנאל, אבא שאול אומר, בעזר בן הורקנוס, רבי אלעזר בן ערך, אמר עכשיו תעזבו איתו זה, תצאו, תראו, בואו תדברו על העולם. אמר להם, צאו וראו, איזהו דרך טובה שידבק בה האדם. רבי אליעזר אומר עין טובה. אתם יודעים מה זה עין טובה? הוא לא אומר יש לו ואני אין לי, נותן לו עין רע. לא, הוא אומר שהשם ייתן לו וייתן לי גם עין טובה. רבי יהושע אומר חבר טוב. חבר טוב יותר, הוא שכן טוב יותר מאח רחוק. חבר טוב, רבי יהושע אומר שכן טוב, קנית בית עכשיו במגדל ולא ידעת, חתמת, קנית, אולי אתה לא יודע מזה השכנים שלך בכלל. אולי שמה סמים, מוזיקה, וחתמת, משכנת וזה, כמו בלוד היום, מוכרים סמים, מוכרים זה, מי יכול לקנות שם על ידם? הם שופכים דמים. בלוד חצי מחיר. ואין מי שיקנה. בגלל שכן רע. יש שם סמים, רצח, וכל מיני. רבי שאומר שכן טוב. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. הוא חכם רואה את הנולד. אתה בא להתייעץ איתו, הוא אומר לך מה יהיה. חכם רואה את הנולד. אתה יודע מה זה רואה? רואה זה הנביא. רחוב הרואה. הרואה זה הנביא. אבל החכם עדיף מנביא. נביא זה רוח הקודש. יורדה עליו בשליחות, כמו יונה הנביא. בורח מהקדוש ברוך הוא. אומר לו הקפיטן של האונייה, מי אתה? אמר לו אני בורח. אומר מי? אמר לו מהקדוש ברוך הוא. אמר זה משוגע, מי בורח מבורא עולם? וזה היה נכון. אז האונייה הלכה להסתובב, ואומר אני בגללי, בסיבתי יש לכם גלים. מה זה גלים? זה מלכות, הים זה מלכות, והגלים זה הספירות שלה. האונייה, הספינה, חסבה להיסבר, זה גם כן בבני אדם שהולך למות, הוא מתפרק. גלים, בעוונות, כשהוא בעולם הזה, החולה, אומר כואב לו, כואב לו, כואב לו. זאת אומרת, הגיע זמנו ללכת לעולם האמת, ואז האונייה, הכלי, הולך להתפרק, האונייה זה כלי. והגלים זה הספירות של המלכות, 7 ספירות. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. והם רוצים הגלים, הגלים של הים זה הספירות של הים, הים זה מלכות, זה הספירות שלה, המים, הרוח, או שלה את הגלים. ואז הספינה של יונה אמר, תרימו אותי, הם מרימים אותו, מטילים אותו לים, ויסקוט הים מעליהם. כי הוא בורח מבורא עולם, אין שכינה. מי יכול לברוח מבורא עולם? כתוב, אם תשק שמיים שמעת, אם בשאול הניקה. דוד המלך אומר בתהילים. אז בואו נחזור. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. רבי אלעזר אומר, לב טוב. אמר להם, רואה אני דברי רבי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. אם אדם יש לו לב טוב, כלול בו עין טובה, שכן טוב, חבר טוב, בלב, הלב. מה זה הלב? הלב זה חתיכה בשר, אבל הכוונה מעשים טובים. לב טוב. מה זה לב טוב? אברהם אבינו נותן ספע. הוא לא לקח את הספע לעצמו, אלא נתן אהבה. מאהבה זה לב טוב. אתה נותן לאדם מאהבה, זה לב טוב.
זה הדבר התיקון העולם, תיקון האדם בחיים. אמר להפך, בואו נראה מה כמו להפך. שאו ראו, איזו דרך רעה שהתרחק ממנה האדם. הוא אומר, אני רוצה להתרחק מהדרך הרעה. רבי אליעזר אומר עין רעה, הפוך מעין טובה. רבי יהושע אומר, חבר רע, אוי ואבוי. רבי יהושע אומר, שכן רע, עוד פעם, שכן רע. קנית בית, אתה לא יודע איזה שכן. קודם כל תדע מזה השכנים שלך. רבי שמעון אומר, הלווה ואינו משלם. אדם לווה כסף ולא רוצה להחזיר. אחד הלווה מן האדם כלווה מן המקום. אם אתה מלווה כסף מבן אדם, תחזיר לו. היום בבנק מלווים אבל מחזירים עם ריבית. ריבית דריבית. אלא עם רחמים. אתה לא תחזיר, זורקים אותך מהבית. הם מוכרים אותה, ומה שנתת כסף, למה לך לחתום משכנתה? הבדואים לא, אבותינו לא היו. אם גדל לובין, עשה לו אוהל, וחיתן אותו, והביא צאן ובקר, שחט, מוזיקה, אוכל. הנה חיתן בן במדבר, אוהל, בלי הרבה כסף. לא 400,000 דולר, 600,000 דולר, 500,000, אלא אוהל. והביא כבשים, שחט ומוזיקה כל הלילה במדבר, אתה לא מפריע לאף אחד. יש כיוון בחיים. גדל לו עוד בן, עוד אוהל. פתר הבעיה, ביזון. לא, פה ריבית, אם לא, זורקים אותך ברחוב. זה דרך בחיים. אז מה אומר? רבי יהושע אומר חבר רע, רבי יהושע אומר שכן רע, רבי שמעון אומר הלווה ואינו משלם. אחד לווה מן האדם כאילו לווה מן המקום. שנאמר בתהילים, כן למזין, לווה רשע ולא ישלם, וצדק חונן ונותן. רשע לווה לא רוצה לשלם. צדק חונן ונותן. אם לווית כסף, תחזיר, תגיד תודה רבה, אני מודה לך, הצלת אותי מהזמן הרע. לווה רשע ולא ישלם. לצדק, בשביל זה הם מכריחים אותו בבנקים לשלם. אומרים, אדוני, אין לך מה לשלם, תקע את הבית עם חכמים. זורקים אותו מהבית לרחוב, לא, אין רחמים. לצדק חונן ונותן. רבי אליעזר אומר, לא, רבי אלעזר אומר לב רע. אמר להם, רואה אני את דברי רבי אלעזר בן ערך לדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. זאת אומרת, רבי יוחנן אמר, רואה אני, לב טוב, שאמר, כן, או לב רע. אז הוא אומר, רואה אני בוחר את דברי רבי אלעזר בן ערך מדבריכם, שאמרתי מעין, חבר טוב, שכן רע, זה. אומרים, לב רע. האדם הזה שלו, לב רע. רע, למה זה רע? רע זה חושב שלהם יכול לשפוך דמים. אמר להם, רואה אני דברי בן אלעזר בן ערך לדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. הם אמרו 3 דברים. בן אליעזר אומר, יהי כבוד חברך, חביב עליך כשלך. ואל תהי נוח לכעוס. לא מי שאומר לך מילה, אתה כועס. ושוב יום אחד לפני מיתתך, לחזור בסופה לפני שאדם מת, שלא ימות רשע. ואוהבי מתחמם כנגד אורן של חכמים, תדבק באור של החכמים, והביא זהר בגחלתן שלא תכתווה, שנשכתן לחכמים נשכת שועל, עקיצתם עקיצת עקרב, ולחיסתן לחיסת שרף, וכל דבריהם כגחל אש. רבי יהושע אומר, עין הרע ויצר הרע ושנת הבריות מוצאים את האדם מן העולם לפני זמנו. עוד פעם, עין רע ויצר הרע ושנת הבריות מוצאים את האדם מן העולם. רבי יהושע אומר, יהי ממון חברך, חביב עליך כשלך, ועדכן עצמך לימוד תורה, תכין עצמך. לא רק לישון,
תין זמן לתורה ותכין עצמך, תכין עצמך, פירושו תבוא. שום דבר לא יעזור, לא ממון ולא כלום, רק ללמוד תורה. שאינה ירושה, התורה לא ירושה, לא כהונה, כהונה זה ירושה, מלוכה זה ירושה. מת המלך יקום המלך, בנו. כהן הלך לעולמו יקום כהן במקומו, אבל תורה לא ירושה, עמל בתורה. כמו רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, כל הצדיקים, רבי מאיר בעל הנס, כל אלה עמלו בתורה. וכל מעשיך היו לשם שמיים. רבי שמעון אומר, ויזהר בקריאת שמע ובתפילה. כשאתה מתפלל, אל תעשי תפילתך קיבה. זה לא, אלא רחמים ותחנונים, להתחנן לפני הקדוש ברוך הוא. לא קבוע. ברבר, זרוק. יש כאלה לוקח להם 10 רגעים פחות, אפילו להתפלל מנחה. ברבר. אומר לו, מה? אתה תגיד לשופט, תראה אם ישמע אותך, יגיד, תביא עורך דין. זרוק אותו מפה. ברבר. אתה אומר לו, תתפלל לאט, כי לא רצה להרוג אותו. הוא בא בטענות, אני ממהר, מי אמר לך בכלל? רימוץ חסרה, מי אמר לך בכלל לבוא? תתן מתנה לחתן ולכלה, תן באהבה, בשמחה. לא, ברבר, קח מתנה, זרוק לו מתנה. אומר לך, אני לא רוצה, לא אותך ולא המתנה. הקדוש ברוך הוא אומר לי, זה יש לי ממהר. ברבר, אני לא מבין מה אתה מדבר אליי. ברוך אתה השם, תכוון, השם, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. תבין מה אתה מדבר. אז יש אנשים, לא אומרים השם שפתי תפתח, או כן אומרים, ולחש, אבל לא שומע. ניגשים, ברוך אתה השם, אסור. צריך להגיד, אדוני, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אתה מבין מה אתה אומר? השם תפתח לי את השפתים להגיד תהילתך. השם זה אדנות, זה נקודה. לא תגיד אדוני שפתי חלילה. אדוני שפתי תפתח, ופי שיהיה מלכות, יגיד תהילתך. הלשון, הפה, אתה יודע מה זה להוציא מילה? צריך פה ולשון, ושיניים, וגרון, ולב, ומוח, ומרה, וכבד, ורגליים, ואוויר, ומים בפה, וכדי להשמיע קול. צריך יסודות. להשמיע קול זה צריך בפה מים, רוק, ורוח, אתה עושה. רוח, אתה עושה. חום, מה זה? אדם בנוי, הגוף שלנו בנוי מאש ומים ורוח. שלושה מתחברים ושמעים קול, שופר. כי שומע קול שופרת ומאזין תרועה ואינו מלך, ברוך אתה השם. שומע תרועה או שומע תפילה. כדי להשמיע קול צריך כל הכלים. העיניים, האוזניים, הפה, הלשון, חמיצה מוסות הפה, החניכיים. תראה אדם נופל לו שיניים כמוני, אז הוא לא מדבר כן? יש שפתיים, יש אותיות, יש אנשים קוראים שפתיים. מדהים. ומרחוק קורא מה שאתה מדבר. אז אנשים מכסים בפה את היד, שלא ישמעו שאמר לו סוד. הוא בא לאוזן, מכסי את הפה, לא אומר לו באוזן. כתוב, הוא התגש אליו יהודה, הוא אומר, בי אדוני, נמאסת עלינו, אומר יהודה ליוסף, מספיק, מתעלל בנו. יא נביאים, גונבים לך את הגביע, מרגלים, אבל הקדוש ברוך הוא לא הולך לו לאיבוד שום דבר. אמר הקדוש ברוך הוא בחלום ליוסף, יוסף חולם חלום, חלק מהנבואה. מה אומר יוסף? הנה אנחנו מעלמים אלומות בשדה, הנה כמה אלומתכם וגם מצבא ותסתחווינה לאלומתי.
אומרים לו, המלוך תמלוך עלינו. הוא עוד פעם מספר חלום אחר. הנה הסימיס והירח, שעם הבא ועם הסימיס יעקב, דרגה, והירח שבלבנה זה רחל. הסימיס והירח, 11 כוכבים, זה הסברתים 11 והוא 12. ו11 כוכבים מסתחבים לי. מה אמרו לו יחב? המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. אנחנו נראה לך. מכרו אותו למדיינים, קודם כל בבור, לא בבאר, בבור. ואחר כך מכרו אותו לישמעאלים, למדיינים, למצרים. הוא מסכן הילד הזה 17 שנה עובר כל התלאות האלה. פעם עולה, פעם יורד, פעם בצוהר, בורח מזולחה, הסית בנו, לא רוצה לשכב איתה, להיות עימה. צריכים להבין את כל זה. אז פעם בירידה. אז היום הספירה שלו, ספירה שישית של יוסף. כי חסד זה אברהם, גבורה זה יצחק, תפארת זה משה. הבנתם? הוא היסוד. אלף השישי, קיבוץ גלויות, הגאולה זה מלכות, זה אמו רחל, יוסף יוסף רחל. לכן רחל מבקע על בניה, מענה להנחם. אומר לה הקדוש ברוך הוא לרחל, זה המלכות, מנעי קולך מדמעה, איך כתוב שמה, חבריה תעזרו, מנעי עינייך מדמעה וקולך מבכי, ישכר לפעולתך. עוד מעט הגיעו לה, זה רחל, שבת. אז נגמור חבריה במהירות את הפרקי אבות. רבי שמעון אומר, ויזהר בקריאת שמע ובתפילה. כשאתה מתפלל, אל תעשה תפילתך קיבה, אלא רחמים ותחנונים לפני המקום, לפני הקדוש ברוך הוא. שנאמר בנביא יואל, בית י"ג, כי חנון ורחום הוא, ערך אפיים ורב חסד וניחם על הרעה, ואל תהיה רשע בפני עצמך. בן עזר אומר, הביס הקוד ללמוד תורה, וידע מה שתסיב לאפיקורוס, כי יש אפיקורוס שלומד הרבה תורה מקנית את ישראל. דע מה שתסיב לאפיקורוס, וידע לפני מעתה עמל, לפני הקדוש ברוך הוא. ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. אתה רק תעשה מעשים טובים וללמוד תורה, והעולם הבא משלם עם הקדוש ברוך הוא. כי בעולם הזה הוא לא נותן לנו שכר. כי אנחנו נעזוב את הממון וזה שכר ונמות, לא? כמו שאמר שלמה, אתה נתת לי 1000 נשים, נתת לי ממון, זהב, כתוב ועפרות זהב לו, וחוכמה, בינה, אבל אתה לוקח אותי, קח את הכל, בשבילי זה יביא לבלם, קח את הכל, תעזוב אותי. אמר לו, לא, אני לוקח אותך ועוזב הכל. כמו בעל ממון, אומר, אני. אומר לו, כזו חלטה לא אתה, אני נתתי לך פיקדון, 7 מיליארד. מה עשית איתה? אמר לו, עשיתי קצת, לכל הפחות, בניתי בית חולים, בניתי זה. אבל בסוף הוא אומר, אני אעזוב לבוא, קח את הכל, אבל תעזוב אותי חי. אומר לו, לא, אתה שליחות, גמרת שליחות, תבוא אליי. כמו מבדיל אדם הלך טוריסט לאמריקה, גמר לטייל, חוזר. זהו אנחנו. אז התקין עצמך בפרוזדור כדי שתיכנס לתרקועים. אנחנו אומרים, פה ערב שבת. הוא אמר, די לו לרבי חנינה, מערב שבת לערב שבת, פח חירובין. אתה יודע מה זה? עם ידבר מה זה הכוונה פה, ערב שבת, העולם הזה כמו ערב, הנה השערות שחורות, פתאום לבנות, ולמות. מה זה הדבר הזה? וגם איסורים, זה העולם הזה, מחלות, עניות, צרות. אדם הוא שואל על עצמו, למה זה? אבל הקדוש ברוך הוא מכפר לנו עוונותינו באיסורים חלילה, לא רוצים, לא הם ולא שכרם, צריכים להיות בריאים. אבל לא רימה ותולעה, לא בטן, שאתה לא יכול ללבוש גרביים. לא זה מתכוונים. להגדיר רימה ותולעה, בשר, יין, בשר, יין. ולכת לעשות עבירות. מה זה הדבר הזה?
הוא היה אומר, לא עליך המלאכה, רבי טרפון אומר, היום קצר המלאכה מרובה, החיים זה קצר המלאכה מרובה, והפועלים עצלים. לא רוצים מקום להתפלל ולא לעשות מצוות. והשכר